Pô, Always on, sababu. ايه اشتري 54 وين غير فين؟ טוב, אז אני הפקדתי ב-recording. בדיוק 500 גולים כל החיים. אני מקווה... הנה, התחלתי לעשרים. אש, שנייה. אני מקווה שזה עושה לי recording לקול שלי ואני לא צריך להתעמק בו אחר כך, כאילו. לא בסדר. אופליין. למה סטרום שלי אופליין? סיים. גם הסטרימרים הכי טובים לוקח להם איזה 5 דקות להבין איפה הפנים שלהם ואיפה זה. תמיד תחילת הסטרים זה הם מסדרים שטויות. לא יודע למה זה עושה לי אופליין. לא, הנה, התחיל. סבב. התחיל בפרסומת. אפילו לך זה מראה פרסומת. וואי, כן, צריך לעשות מיוט לפרסומת. עשיתי פרסומת למישהו, בטעות. מי אותו קיו? רואים אותי בפרסומת שם. ניכנס ל-CSGO. אני עושה אפיק 40 קייס אופנינג. אפיק! אפיק! סקילס! בולשיט! All is happening in here, right now, right there. אני רואה אם ייכנס לי זה. איפה אישי? אני רוצה שהוא יראה איך שאני מקבל 7 נייפים. לא, אתה צריך להיות נחמד אליו, אחרת אתה לא תקבל כלום. ככה זה עובד. גם לך יש את החרא הזה? איזה מהם? קונטרול זי. כן, אז זה שדו פלי. לפחות הסטרום עובד כאילו די חלק. זה בעיכוב של איזה 2 שניות, 3. וואו, כמה אתה קונה? 40, אחי. כמה כסף זה? אני לא רוצה לדבר על זה. ב-30 דולר. אם אתה לא מקבל נייס, הם חייבים לך פיצוי. מה זה פיצוי? איפה אישי? איפה אישי? שנייה, אני אוריד לו שיחה ככה כדי ש... תכלס, אני חושב זה הכי הרבה קייסים שפתחתי. וואו. כאילו, עשיתי פתיחות של 20 קייסים, אני חושב, וזה הכי הרבה שאני פותח. וואי וואי וואי. בוא נבדוק איך הוא מגיב. אני חושב גם בלי עריכה אני פשוט אעלה את זה, כאילו אני אוסיף את האינטרו והאוטרו שלי וזהו. כן. גיבור, איפה אתה? יש שם אינטרנט? תראה מה הטלפון, תראה. אסור נראה לי. כי אני פותח 40 קייסים. כן. אז אתה מסתכל? אז תחבר. מה? שור נכנס בה. שור. מה במי? אין דבר כזה פרבן, יש שור. זין שלי בחיים שלי לא ראיתי, זה שור. קוראים לזה שור, אחי. קוראים לזה שור, זה עם קרניים, זה... סבבה. מסכנה. אז אתה בא לסטרים? סבב, יאללה, ביי. איזה מגעיל אני. מי נכנס? לא הבנתי. שור נכנס בנטלי בבטן בעבודה או משהו. איך? אני לא יודע איפה היא עובדת, אבל נכנס בשור. איפה היא עובדת? וואט דה פאק? לא יודע. וואו.
לא, אבל 40 קייסים טיפה... לא חושב שזה כיף לפתוח. אבל אני מקווה לסכין, אני מקווה לכמה סכינים. זה יותר עבודה מ... יאו, אני שואל את הדילי הזה, אני אשלח לך מיוט קיצור שלא יהיה לי ספוילר. אני אשמע אותך בסטרים. בסדר, אתה לא תשמע הרבה בגלל שאני... מקווה שאתה שומע אותי. כן, אני שומע אותך, אבל אני מקווה לטוב. דבר על כל דבר שאתה מקבל, אתה מקבל. נשמע את זה בסטרים. אני מקבל מקטן. אני אוכל לעשות גם טרייד-אפ, אז לפחות נחמד, אז כאילו... בחפיף. עדיף כאילו שאני אקבל נייף, כי לנייף אי אפשר לעשות טרייד-אפ. כרגיל, כאילו כל מי שמשחק יודע. אבל אני מקבל לדרופים של נייפים. כי... עוד הימור, עוד הימור. כן, עוד הימור, עוד הימור. כמה בלו פרינטים, איזה רצף של בלו פרינטים! אבל... אני רואה אדומים מקפצים, אני רואה ורודים מקפצים, וכל מה שאני מקבל זה כחולים. למה אני מקבל כחולים? לא מגיע לי כחולים, מגיע לי לנצח, מגיע לי לזכות, אני... הם לא מתביישים, הם גם שמים לך את ה... בלו פרינטים אחד אחרי השני. כן. לא יתנו לך אחד מכל אחד סיכוי. הם יתנו לי בלו פרינט! בהמשך, תן לי סכין, אני רוצה לראות סכין. אם אתה רואה, סימן שאתה לא תקבל את הוורוד. אני רוצה לראות אדום. תראה רק את הכחול. אז... רק חולים, רק חולים אני רואה. הנה אקסם. יש בו כחול, יש בו כחול. יש בו נוצה כחולה, סבבה, הוא עולה טיפה יותר. אני לא יודע כמה, אבל טיפה יותר. כאילו לא בפוזישן טוב, אני לא זוכר מתי הם עושים אותו. סיזנס, וואו וואו, דולר, דולר לכיס. דולר לכיס. אתה רואה את הנוצה הכחולה, אני אפילו לא אבין. זה היה שם כזה. שתי XM סיזנס, היה אחד סטאט טורק ואני מקבל כחול. נעמדינה. איפה הסכין שלי? אני לא רואה את הסכין שלי, איפה הסכין שלי? הנה, באקסם סיזנס הזה אני חושב יש גם נוסח. לא, אין נוסח. קבל עוד הרבה ריטלים נראה לי. יאללה, זה קרית המזל. גם אני מאמין בו. נלדינה, נלדינה, כמה כחולים. אני חושב כולם כבר קיבלו את כל הסכינים שאפשר לקבל מהקרויט הזה, בגלל זה אין בו. אין בו יותר סכינים. אין בו יותר משהו ממשהו כחול. כוסימה שלהם. עוד כחול, עוד כחול לאוסף, איזה יופי, יש לי אוסף של כחולים עכשיו? אחד הנאצים, האוסף שלי הכי יפה בארץ. אני אוסף נטו כחולים. וואי, זה עוד היה לך אחרי זה למכור את הכל? יכול לאשר איזה 700 אייטמים. לא, אני אעשה טרוידאפים. אני אעשה טרוידאפים, ואז אולי, לא, רוב הסיכויים שלא יצא לי אדום. יצא לי אולי יצא לי ורוד. אבל לא, בקצב הזה לא נראה לי. היי, קוסם. עברת כבר חצי, אתה אומר? עברתי כבר חצי. ולא קיבלתי כלום. סטאט רק דיגל, אולי הוא שווה משהו. לא, בטל סקארט, פיל טסטד. תביא לי איזשהו נייף, מה כואב לך להביא לי נייף? פתחתי נטו נייף אחד בחיים שלי. שזה היה... פחות, כן. אולי פאק טוב. היה פעם איזשהו נייף. פליפ נייף דופלר. פייס 3. זה הנייף הכי יקר שקיבלתי והנייף היחיד שקיבלתי. תביא לי נייף מקצועי. כאילו רצו לי באינבנטורי פול נייפים, אבל זה לא מקייסים. אבל כנראה שגם מפה זה לא יהיה.
למרות שאני רוצה. הנה, עוד ורוד. XM סיזנס לפחות. סגולים זה גם סבבה. כן, אני יכול לעשות פרוידאפ לכחולים. אם זה משתלם. תקצו אותך על הסגול האחרון שם של הסקאפולד. כן. ורוד, אחד, משהו. כלום, כלום לא מקבל, כלום. איפה ורוד, איפה אדום, איפה סכין, איפה סכין, איפה סכין? לא, עוד כחול. עוד פעם. נלדינק. תביא לי משהו לשמוח, יום שישי היום, תן לי לשמוח. כן, אני אפילו לא רואה את הסכין כאילו באייטמים שרצים. אני אפילו לא רואה אדום באייטמים שרצים. כן, עוד שנייה מגיע לי סכין בטח, עוד שנייה מגיע לי סכין. סכין? סכין? סתם. צוחק, אני יודע שאין את הבאג הזה שפתאום יפה לי סכין. תעשה את זה מסורת, כל שבוע תקנה 40 ארגזים. כן, כל שבוע אני אפשוט רגל ממה שאני לא עושה. סמק. אני חושב אנחנו כבר בטיפה אחרי החצי. וכלום! עוד כחול. ראיתי ורוד אחד רץ. וזה מתחיל להתחמם. אני מחמם את הקייסים. אבל... הגיע הזמן, הגיע הזמן, אבל זה בטל סקארד או משהו. מינימל וור, אבל סבבה, לפחות משהו. לפחות משהו בקייס אופנין המגעיל הזה. מה זה, נראה לי באמת לקחו את כל הדברים הטובים, לא נשאר כלום. אוקיי, בדילי. סוף סוף. איי. ראיתי ורוד, למה אתה לא מביא לי את הוורוד או סכין? תביא לי סכין. יכול להיות, אולי בלחץ בזבזתי יותר. בואו נבדוק מה הקייס, אני פותח מה הקייס. הנה הוורוד שרציתי, הנה הוורוד, הנה עוד ורוד. ו... למה זה מכה בי כל כך חזק? אני חושב אני אפתח מהקייסים. כי הקייסים עושים לי יותר בייט כזה. זנדר. מי אשכרה משתמש? מי משתמש בזנדר? פויזן... זה $3. ראיתי סטאטור כבר עוד... מה? טוב. ראיתי... תראה, 3 פעמים ברצף זנדר, אה? לא מתביישים. איזה לא מתביישים. ראיתי M4 סטאטרק שהוא דווקא שווה משהו אני חושב. What the fuck? מה זה הפתיחה הזאת? יש באגים ב... הנה באגים. תמיד יש באגים. למה סטים תמיד באגי כזה? הם לא מטפלים בעצמם. מה קורה לך פה? באגים מגעילים. באגים. אולי הם עושים ריסט לקייסים. כן, הם צריכים להביא לי סכין. איפה הסכין שלי? אין סכין, אה? וואלה, קייס אופנין, חבלז. לא ראיתי סכין מופיע. לא ראיתי כלום מופיע. כלום, שום דבר שווה, לא הופיע. איפה הסכין שלי? איפה הסכין שלי? יש תקווה? אין תקווה? אין תקווה. טוב, קייס אחרון שלי. אני, התקווה שלי זה פה, השורה הזאת. אולי שווה משהו. אבל זה צריך לצאת כרמבית... בלק... בלק פרל סטאטרק. הפלוט הכי נמוך. תביא לי את זה, תביא לי את הסכין. הנה הסכין פה, הסכין פה, למה אתה לא מביא לי אותה? איזה רצף של כחולים. טוב, נעשה טרוידאפים. על הטרוידאפים.
פרוסיד, בוא נצא לגייבן כזה ככה, כדי שהוא ידחוף את זה לתחת שלו. יאללה, עכשיו אני מתחיל את הטרייד-אפים. ככה ששפריץ לו בעין. גייבן, הנה, מה אני מקבל? UMP scaffold. אין לי מספיק, נכון? לא, יש לי חמש. וואו, לקח לזה שנה. Select for exchange. הבאסה שזה לוקח 10 נשקים, כאילו מה, 5 לא מספיק לכם? XM season. מגעיל. אז זהו, הלך לאינבנטור, נגמר האינבנטור. XM, הנה, use up for contract. מה הפעם נצייר? אני אצייר לו כזה, סתכל. אני אצייר לו... איפה אני מתחיל את זה? הנה מפה כזה. זה כזה חללית, אני יודע. חללית כזה לקוש של אמא שלו. חללית, יש פה אסטרונאוט כזה. כזה. נוסע ומטיס את החללית שלו. יש לו פה הגה כזה. אבל החללית, בצורה של זין, והולכת ל... לקייבן עם ווריד כזה, הנה הווריד כזה, והוא כזה פיו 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 אף לגייבן וכזה חושש חושש, יש פה אש כזאת, משפריץ לגייבן בעין, כי גייבן זין מצוץ, זה מה שגייבן. עקץ אותך, וואו. וואי, חסור לי אחד לטרייד אפ. בוא נבדוק. אני אפתח אותו ככה. קייס האחרון שלי. נפתח, אני מקווה לסגול כדי שאני אוכל לעשות טרייד אפ. וכמובן שאני לא גם בסגול. נפתח עוד ארגז, קבל סגול. יכול להיות. יש לך מספיק, מה? אם הגעת עד עכשיו, לא תפתח יותר? זה מלשין, מדרדר אותי. מרקט. אני אפתח עוד שתיים, יודע מה? כבר שמת את הכסף, תקנה. קונה שתיים. לא אחד, שתיים. איפה זה לא הופיע לי באינבנטור עדיין? הופה, אחד, הנה שתיים. אופן, שתי מפתחות. בוא נבדוק. רוקנת את כל הקייסים מהמרקט, אין יותר. אנשים עוד לא קיבלו. מה אתה מביא לי את זה? מה אתה לא יכול להביא לי? נייף? מזורגג? קשה להביא נייף? מה הבעיה בנייף? מה הבעיה בנייף? מה? סיזנס! למה אתה כל כך... סמק. טוב, מה אני יכול לקבל פה? וואי, יש לי סגול, אז אני יכול לקבל... טוב, אני אלך לוורדים. בוא נראה ספקטרום קייס. מה למכירה פה של הספקטרום? יש CSGO ספקטרום שווה 15 דולר. $16. טוב, נעשה ספקטרום. זה מוצא לי רק איזה טוב, סבבה. קולקשן ספקטרום. The Spectrum Collection. Restricted.
הדבר הכי זול זה... טוב, נקנה את זה. נטו כדי שיהיה לי מספיק לטרייד-אפ. טוב, אז עכשיו כשיש לי מספיק לטרייד-אפ, use up contract, select, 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 proceed. אני אמחק את זה פה כדי שלא נדע מה קיבלנו. נרשום לו כזה מתנת איחולים. איך זה הולך? זה הולך ככה כזה? סבבה, סובינט קורטק, קונטרה. מה אני מקבל, מה אני מקבל, משהו שווה לפחות, משהו שווה לפחות, תביא משהו שווה, תביא משהו שווה, ו... אווה, טרים פיבר בבטל סקאר, נכון? מינימל וור. כמה זה שווה, שווה משהו בכלל? וואו, זה לא שווה כלום. ביי קיי. לא קיבלתי, לא שווה, לא הרווחתי, לא הרווחתי, נגיד כך. תודה שצפיתם. הערך שלו ירד. סבא של גיא בן זונה. תודה לכם, תודה.